לפעמים אוסף אדיר של נתונים, רשימה ארוכה של מספרים שנאספו בעמל רב במשך עשרות שנים, מתחברים יחד לתיאוריה מדעית שמסבירה את הכל, ונותנת תחזיות מדויקות לנתונים שייאספו בעתיד. המקרה המרשים ביותר בהיסטוריה האנושית, בו אנו עדים ליופי שבתיאוריה מדעית, הוא המקרה של חוק הכבידה האוניברסלי. יואנס קפלר הקדיש את חייו לאיסוף שיטתי וקפדני של תנועות כוכבי הלכת, ובעזרת הבנת ההתנהגות שלהם, ניסח את החוקים הנקראים חוקי קפלר. גלילאו גלילי, כמעט באותה תקופה, ערך מחקרים לגבי גופים נופלים, והסיק שתאוצת גופים נופלים קרוב לכדור הארץ זהה, ולא תלויה במסת הגוף. בנוסף, תמך בתורתו של קופרניקוס שכדור הארץ סובב סביב השמש, ולא להפך. האם קיימת תיאוריה אחת שתסביר גם את תנועת גרמי השמיים וגם גופים ארציים? אחד המשפטים המפורסמים של אייזיק ניוטון: "אם אני הצלחתי לראות קצת רחוק יותר זה מפני שעמדתי על כתפי הענקים" מבטא בצניעות את התגלית האדירה שלו כפי שבאה לידי ביטוי בניסוח חוק הכבידה האוניברסלי. בעזרת יכולת מדהימה הצליח ניוטון לקשור בין כל הנתונים והמודלים של קפלר וגלילאו וניסח את חוק הכבידה האוניברסלי. בעזרת שלושת חוקי ניוטון וחוק הכבידה האוניברסלי אותו נציג מיד, אפשר להסביר את תנועותיהם של כל העצמים הקטנים והגדולים על פני כדור הארץ, כמו גם את תנועת כוכבי הלכת. ניוטון הניח שקיימת משיכה בין כל שני גופים. כוח המשיכה הוא ביחס ישר למכפלת המסות, וביחס הפוך לריבוע המרחק ביניהם. כאשר המרחק נמדד ממרכז הגופים. אם נסמן ב-M1 ו-M2 את מסת הגופים, וב-R את המרחק ביניהם, הרי שהגופים יימשכו זה לזה בכוח F השווה ל-G כפול m1 כפול m2 חלקי r בריבוע. g נקרא קבוע הכבידה העולמי, והערך שלו קבוע בכל מקום ביקום. על ידי ניסוי מצאו ש-G שווה ל-6.67 כפול 10 בחזקת מינוס 11. היחידות של g הן ניוטון כפול מטר בריבוע חלקי קילוגרם בריבוע. g הוא אמנם מספר קטן מאוד, כך שבחיי היום יום שלנו אנחנו לא רואים עצמים שממש נמשכים זה לזה, אך השפעת כוח הכבידה מלווה אותנו בכל רגע ורגע. כאשר גופים נופלים בנפילה חופשית שגודל תאוצתה 9.8 הם מצייתים בדיוק לחוק הכבידה. כאשר גוף שמסתו m קטן נמצא קרוב לכדור הארץ שאת מסתו נסמן ב-m גדול ואת רדיוס כדור הארץ ב-r גדול הרי שהכוח שפועל עליו הוא G כפול מסת הגוף כפול מסת כדור הארץ חלקי רדיוס כדור הארץ פלוס מרחק הגוף מכדור הארץ בריבוע. היות והמרחק בין המסה לפני כדור הארץ זניח ביחס לרדיוס כדור הארץ, נוכל להתעלם ממנו. על פי החוק השני של ניוטון, הכוח שווה למסה כפול התאוצה. נוכל לצמצם את מסת הגוף ונקבל את תאוצת הגוף בקרבת כדור הארץ. התאוצה תלויה אך ורק בקבוע האוניברסלי כפול מסת כדור הארץ חלקי רדיוס כדור הארץ בריבוע. נציב את הנתונים המספריים ונקבל שהתאוצה היא בדיוק 9.8 מטר לשנייה בריבוע. בדיוק אותה התאוצה אותה קיבל גלילאו כתוצאה מניסוי. נשים לב, אין תלות במסת הגוף הנופל. כל הגופים נופלים בדיוק באותה תאוצה. באותה מידה נוכל לקבל את תאוצת הנפילה החופשית בקרבת הירח, אם רק נחליף את המסה במסת הירח ואת הרדיוס ברדיוס הירח. קבוע הכבידה כאמור זה בכל מקום ביקום. הצבת הנתונים תיתן 1.6 מטר לשנייה בריבוע, כלומר על הירח גופים יפלו בקצב איטי בהרבה. חשוב לזכור שחוק הכבידה העולמי לא מוגבל רק לגופים שנופלים. כדור הארץ מסתובב סביב השמש ולא בורח ממנה בשל כוח הכבידה. ומאותה סיבה בדיוק, הירח מסתובב סביב כדור הארץ. מעניין מאוד לשים לב שהגדרנו מסה פעמיים באופן שונה. בחוק השני של ניוטון, מסה הייתה תכונה של גוף שמבטאת את ההתנגדות של הגוף לשינוי במהירות שלו. נקראת גם מסה אנרציאלית, ובעברית מסה תתמד. במקרה השני, בחוק הכבידה האוניברסלי, מסה של גוף הוגדרה כתכונה המבטאת את עוצמת המשיכה בין הגופים, ונקראת גם מסה גרביטציונית, ובעברית מסת כבידה. ניסוי מראה ששתי ההגדרות הללו, גם אם הן שונות מבחינת המהות, הן בדיוק אותו מספר. מסת הגוף